אתי, מה זה? מה הבעיה? מה זה הבגדים האלה? שלונה, אין לנו זמן לשטויות שלך עכשיו. מה אין זמן? תראי איך זה נראה. שלונה, להזכיר לך לאן אנחנו נוסעות? תראי איזה יושב, זה אשכרה כמו שר. שאני אבין, אנחנו הולכות לעשות מה שאנחנו הולכות לעשות, וחשוב לך לדפוק הופעה, כי... לא לדפוק הופעה, אבל בכל זאת להתלבש נורמלי. בטוח שאנחנו רוצות לעשות את זה? זה או זה, משהו יש בעולם שתי שיניים. את חושבת שאת מסוגלות לעשות את זה? את מסוגלת? בלעדי אותו זה מסריח. אני חושבת שאומרת מסריח. פריז, מדפאקר! אתי, את יכולה לצור שנייה בצד? מה קרה? היא צריכה פיפי. עכשיו? לא, בצורה, עדיף שתשחרר עכשיו. יש לי מי שנייה. עזבי, נו, יאללה, זריז. אבל אני חייבת. זה מה יש. איך. חייבש לי הפה. מה יש לך שם? תביאי קצת. לא נותנת. לונה, יש לך בעיה, אחותי. בעיה אחת יש לי, אתי. נו, כמה זמן? פיפי ארוך. אולי תלכי לראות מה הייתה. רוני. רוני. אני כאן. איף, מה זה? לך מפה, אני כבר באה. מה זה, חרבן? אני מצטערת. אבל מה זה הריח הזה? מוכן להתרחק, בבקשה. אם הייתי יודעת, לא היינו מביאות ברזלים, היית מחרבנת לו בבית, הבן אדם היה מת. את מוכן להתרחק? טוב, תזדרזי, אה? עוד פעם? אני דואגת לה. תהיה בסדר. יעבור לה ברגע שיתחיל הבלגן. מצטערת. אני משמור. זה שיקורה. מה שיקורה? איזה שיקורה בראש שלך? מאמינה. תירגעי, אלה. היא לא נורמלי. נו, קצת וודקה בשביל להירגע. לונה. מה? קצת וודקה. תמיד אני שותה קצת לפני יציאה. אבל זאת לא יציאה. פסיכית אחת. אנחנו הולכות לעשות משהו מסוכן, משהו שאם יתפסו אותנו, אנחנו יכולות ללכת לכלא בגללו. ואת מגיעה שיקורה מהתחת. את רוצה קצת, את גם בלחץ. היא לא שפויה, כל הדבר הזה לא שפוי. זאת מחרבנת כל שתי דקות. זאת שיקורה, ממש חבורת הזבל אנחנו. טוב, תרגעו כולם. נכון, נעלה, את חייבת להרגיע. את אומרת לי להרגיע? חתיכת אלכוהוליסטית מפגרת. מי אלכוהוליסט? את, את, שאת שותה בלילה כזה שאנחנו הולכות לעשות דבר כזה. נו, אז אני לא שותה כל יום, את בעצמך אמרת, רק בלילה כזה. לונה, תסתמי. חייבים לבטל הכל. מי שאלכוהוליסט באמת לא יכול לילה אחד לי. תסתמי. אבא שלי היה ככה, אני יודעת על מה אני מדברת. אלכוהוליסטית היא אומרת לי. בואי, בואי נסתם. את, אל תגידי לי סתם אלכוהוליסטית. אני לא מאמינה שאת שיקורה עכשיו. לא שיקורה, מי שיקורה, לונה? צחקת אותי עכשיו, חצי בקבוק היא גמרה שם. חצי בקבוק זה כלום בשביל רוסים. מה את אומרת, איילה? Are you in or are you out? לונה, די. כן או לא, איילה, אנחנו כבר כאן, זה לא משחק. לא יודעת מי כאן יותר דפוקה בשכל. תשבעת לך. יפה לך ככה, איילה. את סתמי, לונה. Thank you.
תסתמי. לא, זה פסיכי. זה פסיכי, זה מטורף, זה אי אפשר. אי אפשר. תשמעי. אני לא חושבת שאני מסוגלת. אמרתי לך שהיא צריכה לשתות, אמרתי או לא אמרתי? מה מצטערת? כמעט עשית לי סטרוק עכשיו. לא נשך סיגריה. תודה, יתי, בואי נצא מפה. גם בטח שמיים כל הערב. אז שישמע, מה כבר יעשה לנו, ירביץ? אפשר לדבר על זה באוטו? אחרי שנלך לאוטו כבר לא יהיה מה לדבר. יתי, מה את רוצה? יש לך להגיד משהו? תגידי כאן. אני לא יכולה לעשות את זה. מה את רוצה שאני אגיד לך? את יודעת מה אני חושבת? אני חושבת שאם את שוברת עכשיו... לא שברתי, אני לא עושה את זה. אז לא כמון. צריך זה רק בתיאוריה. רגע. את צודקת, אלה. אז בגלל שלא היה לי גבר אלים בבית, אני פתאום לא יכולה להבין מה עובר עליכם? לא עלינו, על דניאלה. הייתי, אם את מנסה אותו ולחוץ עליי... אני לא מנסה לעשות כלום, איילה. אני, הדבר היחיד שמעניין אותי, זה שיש פה בן אדם מסוכן, שגר עם חברה שלנו, והוא כל יום יכול להתפוצץ עליה ולהרוג אותה. זה קורה כל הזמן, זה לא איזה משהו מופרך. את פשוט לא יודעת מה זה. כשהוא חוזר הביתה בערב, ואת לא יודעת איך לנשום ואיך לשבת. כי את לא יודעת מה יפלו את המוח עלייך או על הילדים שלך. את לא יודעת מה זה לראות בחדשות שחברה שלך, שרצחו אותה, ושזהו, היא הלכה. ולדעת שמישהו יעשה משהו, אז אולי היום היא לא הייתה מתה. אולי היום הילדים שלה, לא היו הולכים למשפחות זרות לגדול שם לבד כמו כלבים, ולא בגלל שאמא שלהם עזבה אותם. בגלל שהיא מתה, בגלל שהבעל שלה יום אחד התחמם יותר מדי, ובאמת גמר עליה. אני לא יודעת מה איתכן, אבל כבר ממש מאוחר ואני מתה מעייפות, אז... אם אנחנו הולכות לעשות את זה, יאללה,